מה המבצע עכשיו, אם יש בכלל? סמוך לשער באחר הצהריים, אל הקיוסקים ורשתות המזון, החלו להגיע אנשים שביקשו להצטייד בטבק, לפני שיהיה מאוחר מדי ויקר מדי. 36-90. בגץ קבע היום שעל שר האוצר להטיל באופן מיידי מס קנייה זהה על מוצרי טבק לגלגול ועל סיגריות רגילות. זה יגרום גם לאנשים להפסיק לעשן, אנחנו רואים את זה פשוט ממדינות אחרות, וגם לבני נוער לא להתחיל. צריך לקחת בחשבון ש-50% מבני הנוער שמעשנים במדינת ישראל התחילו עם טבק לגלגול, כי זה המוצר הכי זול. לא גורם לי להפסיק לעשן. צער כבדה יש בהרבה דברים, לא רק בסיגריות. אבל ממשיכים לחיות. כיום המס על סיגריות הוא כ-80% מהמחיר לצרכן על חפיסה. על טבק לגלגול מוטל מס של 35% בלבד. כעת מחיר הטבק צפוי להיות כמעט כפול, חפיסה של 30 גרם טבק שעולה כיום 32 שקלים, תעלה 61 שקלים, חפיסה של 50 גרם שעולה 53 שקלים, תזנק לי מעל ל-100 שקלים. מה אני אעשה? מה אני אעשה? זה כמו שהוא ימנע מהילדים לשתות, בשבילו זה אותו דבר, זה צורך בסיסי שלו. ירדנו מסיגריות לטבק, כי זו הוצאה עצומה למי שמעשן. ההכרעה מגיעה אחרי תקופה בכחלון התעקש שלא להכביד על הכיס של ציבור המעשנים ולהשאיר להם חלופה זולה בטענה שהמדיניות שלו אינה מאפשרת העלאת מיסים. על זה אמר בית המשפט, מדיניות אינה מילת קסם הפותרת את הרשות המבצעת מהחובה לנהוג בשוויון או לבחון טענות רציניות בדבר השלכה שלילית של החלטתה על זכויות, במקרה הזה הזכות לבריאות. אני כמובן אלמד את ההחלטה, אני בדרך כלל מכבד את בית המשפט כמו שאתם יודעים, אני אלמד את ההחלטה ו כמובן נתייחס לזה בהמשך. בפני כחלון שבינתיים שומר על עמימות, עדיין עומדות שלוש אפשרויות. כדי להשוות את המצב בטבק לסיגריות, הוא יכול להעלות את המס על הטבק, אך גם להוריד את המס על סיגריות, כך שיהיה שווה למיסוי על הטבק היום, או לקבוע שיעור מס אחר באמצע הטווח. אני מצפה משר במדינת ישראל לייצג את כלל מדינת ישראל, ולחשוב על מה טובת בריאות הציבור. וכרגע ההתנהלות שלו נראית כמו מה טובת חברות הטבק ואו הפוליטיקה שתשרת אותו. בשביל כחלון, העובדה שכל זה קורה במשמרת שלו היא מעלומה פוליטית שכואבת במיוחד 64 ימים לפני הבחירות. אבל במשרדו כבר בונים על כ-400 מיליון שקלים נוספים שצפויים להיכנס לקופת המדינה בכל שנה מתוספת המס, כדי לחסות על בור אחר שיצר שר האוצר, כשצמצמת התייקרות החשמל.